אהלן חברים, כאן יובל ממונקי בננה ישראל. היום אנחנו נדבר על סוג מוניטורים גיבון אר. מונקי בננה, גיבון אר, המוניטורים האלה, אלה מוניטורים שמכונים מוניטורים נירפילד. הם מיועדים להאזנה קרובה באולפני הקלטות קטנים עד בינוניים, חדרי שינה, משהו כמו עד 12-13 מטר. הם עובדים בטכנולוגיה של אקטיבי מגביר פסיבי. מה זה אומר? זה אומר שיש לנו מוניטור אחד מוגבר, והוא בעצם מגביר את המוניטור הפסיבי, שהוא ללא מגבר, רק עם כניסות של כבל דוגידי. האלמנט וופר מציע קוטר של 4 אינץ' וטוויטר בקוטר של 3/4 אינץ'. עוצמה של כל מוניטור היא 30 וואט. עכשיו, אחד מהיתרונות של הסדרה הזאת של גיבון זה שיש להם כאן בגב המוניטור תעלת בס ריפלקס. התעלה הזאת נועדה לשחרר את כל התדרים הנמוכים שאתם צריכים בהקלטות שלכם, במיוחד במוניטורים קטנים יחסית. המוניטור הזה יודע להוציא תדרים נמוכים מפתיעים מאוד, שאנחנו עדיין לא שמענו במוניטורים בגדלים כאלה. אם נסתכל מקרוב, נוכל לראות את הבורר ווליום, שהוא בעצם גם כפתור הדלקה וכיבוי. יש לנו את כפתור הסורס, שהוא בעצם אחראי על השליטה, אם אנחנו רוצים לשמוע דרך הכרטיס קול שמחובר למחשב, דרך הבלוטוס או דרך האוקס. יש לנו פה את כפתור הבלוטוס שמהבהב ברגע שהוא מזהה את המכשיר הנייד שמחובר, כניסת האוקס אין לחיבור טלפון ומחשבים נוספים, ויציאת אוזניות להאזנה שקטה, כולם בחיבור מיני פי-אל. גם כאן במוניטור המוגבר מאחורה יש לנו את היציאות לשרשור של הרמקול מוניטור הפסיבי, כניסות אינפוט לחיבורים נוספים של מחשב, כרטיס קול וטלפון אם צריך. יש לנו כאן איקולייזר מובנה שנועד להתאים את המוניטור לחלל החדר שלכם. אם בחדר שלכם יש הרבה תדרים נמוכים שמציקים לכם במהלך המיקס, אתם יכולים להוריד את הבורר של התדרים הנמוכים, ואותו דבר לגבי התדרים הגבוהים. הכל בהתאם לצורך של החדר שלכם והאקוסטיקה של החדר שלכם. עוד נתון מאוד מאוד חשוב שיש לנו בגיבון אר זה יציאת סאב אאוט, מה שאומר שאתם יכולים לחבר סאב וופר חיצוני אם חסר לכם עוד נמוכים. בעצם זה גם יכול לתפקד גם בסלון ביתי או בהתקנות קבע. כמו שידוע לכם, מונקי בננה גם מייצרת סאבים מוגברים בכמה סדרות שונות שיכולות להתחבר לכל מוניטור של החברה. אוקיי, אז המוניטור גיבון אר מתאים בעיקר לאולפני הקלטות ביתיים קטנים, מיועד למיקסים, הקלטות, יודע להפיק צלילי בס מאוד מאוד נמוכים, וגם כמובן מתאים להתקנות קבע שונות, אם זה חנויות, מסעדות, גם לזה המוניטור הזה מתאים, ויש גם זרועות יהודיות שהמוניטור הזה יכול לשבת עליו. לגבי הצבעים, חברת מונקי בננה מתהדרת באריזות מדהימות כמו שאתם רואים כאן, וחוויית משתמש מאוד מאוד מגניבה וצעירה. יש לנו את המוניטורים האלה בצבעים של אדום, שחור ולבן. עוד ערך מאוד מאוד חשוב של חברת מונקי בננה שחרתה על דגלה הוא ערך הידידותיות לסביבה. חברת מונקי בננה עומדת בתקנים האירופאיים הכי מחמירים אשר נועדו למנוע זיהום אוויר וחומרים מסוכנים בעת הייצור של המוניטורים. את כל מוצרי מונקי בננה אתם יכולים למצוא אצל כל המשווקים המורשים בישראל, עם עוד המון מוניטורים, מיקרופונים ואריזרים שונים מהחברה. נתראה בסרטון הבא.